חבר'ה, אוקיי, לא משנה. בקיצור, אז השתמשתי בסרטון הקודם ברמקול שהיה למעלה במחשב, והוא עשה את כל גלי הקול האלה. אז בינתיים אתם תשמעו אותי לא כל כך חזק, אז עד שאני אמצא רמקול במצלמה, כי בינתיים אני אשתמש במצלמה של המחשב שהיא כל כך טובה. אז בקיצור, באנו לדבר על ההרובריין היום. אם אתם שחקנים מיינקראפט או רואים סרטונים, אז אתם בטח יודעים על ההרובריין. הרובריין הוא דמות בלי שונים, שהוא עושה חורים 2. בקיצור, אז אתם בינתיים לא תשמעו אותו כל כך חזק, יש גם מילים שאתם לא תשמעו אותי בכלל. טוב, אז בקיצור בואו נתחיל לדבר על ההרובריין. עד שאני אשיג רמקול חדש אתם לא תשמעו כל כך את כל המילים שאמרתי קודם. אז בקיצור, במיינקראפט יש את ההרובריין, ויש גם את הדבר שנמחק, שנוטש. אף פעם לא הצלחתי להגיד את השם הזה, אתם יודעים את זה. נוטש, אתם יודעים כבר, נוטש. אז בקיצור, הוא זה הכין את המשחק, ויש לנוטש אח שקוראים לו הרובריין, ראיתי סרטון שאם אני לא יודע מה השם, אבל אני אציג אותו ואשים אותו בתיאור, ויציג את השם שלו ואשים אותו בתיאור, את השם של הערוץ. כדאי לכם להירשם, זה ערוץ טוב. בקיצור, אז מה שרציתי להגיד זה ראיתי מלא סרטונים, אני כבר יודע הכל עליו. דבר אחד שכמעט אף אחד לא יודע, הוא שההרובריין הוא אח של... יש גיימר שוודי שהוא אח של נוטש שקוראים לו הרובריין, וקיצור, אתם יודעים, זה סיפור שפורסם וזה. קיצור, הרובריין, אז אם אתם לא יודעים או לא יודעים, או יודעים כי קצת, או שלא יודעים אחרת, לא. בקיצור, אז יש גיימר שוודי שהיה אח של נוטש שמת. זיכרון, אני לא זוכר מה אומרים עכשיו מה מישהו מת, אני לא זוכר. תכתבו בתגובות, או שלא, לא תכתבו סתם. למה אני אומר את זה? למה אני נהייתי מטומטם בסרטונים? אז בקיצור, תרשמו בתגובות, אולי היומן, יש יומן שהוא תקף את הסרטן, שהוא נראה כמו סטיב, בדיוק רק שהוא תקף את השחקן. אז תבדקו, לא יודע, תכתבו בתגובות, אתם חושבים אתם הייתם אמורים עכשיו לא לשמוע אותי. סרטון שלישי ואני עדיין מדבר כמו מטומטם. בקיצור, אז תכתבו בתגובות שאולי הם... אוקיי, זה מצחיק. שקרה חלה מצחיק. בקיצור, אז תרשמו בתגובות, אולי היומן... אני חושב שהיומן הפך לזומבי. הוא הפך לפלטת זומבי.
כי הוא הפך למפלצת. נוטש מחק את היומן והפך אותו למפלצת, אני חושב שזה הזומבי או האירובריין. אז בקיצור תרשמו בתגובות מה שאתם חושבים. אוקיי, ביי!